שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, הגיע הרגע למצוא וקטורים מצויים למטריצה. לא נחכה שנייה, ישר נתחיל. אבל תזכורת להגדרות ולמושגים. A מסדר N על N עם איברים בשדה F, וקטור V שונה מ-0 נקרא וקטור עצמי, עם A v שווה למדה V, למדה נקרא ערך עצמי של A שמטיב לווקטור V, והנה כל המשפטים שכבר ראינו, אני אעבור עליהם ממש ממש מהר. A נקראת לחסינה אם היא דומה למטריצה אלכסונית, הכרנו את המרחב העצמי של למדא, שזה אוסף כל הוקטורים העצמיים כולל וקטור 0, ובזה עוסק השיעור, מציאת V למדא, למצוא את הוקטורים העצמיים של A. אז היום אנחנו נמצא את כל הוקטורים שמקיימים A, V שווה למדא V, שוקטור ה-0 כבר בפנים. כמובן שהמימד שלו זה הריבוי הגיאומטרי, גם בזה נדבר היום. ועוד דברים שראינו זה שלמדה שווה 0 הוא ערך עצמי אם ורק אם אינו הפיכה, וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים, ואי לחסינה, זכרו אם ורק אם קיים בסיס של F n כמובן המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a, וזה קורה אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n. ודבר נוסף שראינו זה איך למצוא ערכים עצמיים. כמובן, אנחנו מוצאים קודם ערכים עצמיים, ועכשיו גם נראה איך מוצאים את הוקטורים העצמיים. ואיך מוצאים ערכים עצמיים? מוצאים פולינום אופייני, למד i, מינוס ה', ואז השורשים שנמצאים בשדה F הם הערכים העצמיים של A, ולהם נמצא היום וקטורים עצמיים. אז בואו נראה, מה המשפט אומר? ככה: A מטריצה ריבועית מסדר N על N עם איברים בשדה F, 1 ב-F הוא ערך עצמי של a, אז המרחב העצמי של למדה 1, כלומר אוסף כל הוקטורים העצמיים, כולל וקטור ה-0, הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית למדה 1 i מינוס a כפול x שווה 0. וואו. למצוא וקטורים עצמיים זה בסך הכל לפתור מערכת משוואות הומוגנית שאת זה למדנו כבר בפרק שלוש. רק מה? מטריצת המקדמים היא לא המטריצה A המקורית שנתונה לנו, אלא המטריצה, מטריצת המקדמים תהיה ln1i מינוס a. את זה נכפול ב-x, נשווה ל-0, נמצא את מרחב הפתרונות, זהו, מצאנו את המרחב העצמי של ln1, כלומר את כל הוקטורים העצמיים. כולל וקטור האפס, הוא לא וקטור עצמי, אבל הוא שם. בואו נראה את ההוכחה. סקלר למדא אחד בשדה הוא ערך עצמי של A, מתי? לפי ההגדרה, אם ורק אם הוא שורש, סליחה, לא לפי ההגדרה, לפי המשפט, אם ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני של A. כלומר, מה זה אומר להיות שורש של הפולינום האופייני? אם ורק אם, כשאני מציבה. במקום למדה את למדה 1, כלומר אני אקבל דטרמיננטה של למדה 1i מינוס a, אני אציב למדה 1, הדטרמיננטה תצא 0. ואז f של למדה 1 שווה 0. רגע, אם הדטרמיננטה של למדה 1i מינוס a שווה 0, זה קורה אם ורק אם המטריצה שיושבת שם בפנים, למדה 1i מינוס a, לא הפיכה. רגע, אבל זה קורה אם ורק אם קיים וקטור v שונה מ-0 ב-fn, כך שהוא פותר את המערכת ההומוגנית. למערכת יש פתרון לא טריוויאלי v. למדא 1 i מינוס a כפול v שווה 0. וזה קורה אם ורק אם, תכפלו, למדא 1 i כפול v זה למדא 1 v, מינוס V, מינוס V שווה 0, כלומר למדא 1 v מינוס V שווה 0, כש-v, לא לשכוח, שונה מ-0. נעביר אגפים, זה קורה אם ורק אם a v שווה l1v, וזה אומר שv ששונה מ-0 הוא וקטור עצמי של a. אז מה קיבלנו כאן? התחלנו מזה שלמדה 1 הוא ערך עצמי, וסיימנו בזה שv, וקטור עצמי, הוא שייך למרחב הפתרונות של l1i מינוס a, כלומר, v ששונה מ-0 הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי למדה 1 ממה שכתוב פה, אם ורק אם, הוא במרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, למדה 1 i מינוס a כפול x שווה 0. לכן, המרחב העצמי של למדה 1 הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית. וסיימנו. משל למשפט. עכשיו, מה נובע מזה? רגע. הנה מסקנה, אם יש לי A מטריצה ריבועית מסדר N על N ולמדה 1 ב-F הוא ערך עצמי של A, שימו לב מה קורה. הריבוי הגיאומטרי של למדה 1 הוא N פחות הדרגה של למדה 1 I מינוס A, יש לי נוסחה לריבוי הגיאומטרי. אני יכולה למצוא את הריבוי הגיאומטרי של למדה 1 מבלי לחשב בפועל את הוקטורים העצמיים. רק אם אני רוצה ריבוי גיאומטרי, הנה הנוסחה, אין פחות הדרגה של המטריצה שכתובה פה. מי זאת המטריצה שכתובה פה? l1i מינוס a. לכל ערך עצמי ל1, מציבים כאן ל1, כופלים ב-i מינוס a, מקבלים מטריצה. אין פחות הדרגה, זה הריבוי הגיאומטרי. בואו רגע נראה את ההוכחה למסקנה, ואז נראה דוגמאות. לפי המשפט שעכשיו ראינו, המרחב העצמי של l1 הוא מרחב הפתרונות. ולכן, מה יהיה הריבוי הגיאומטרי? הריבוי הגיאומטרי זה מימד מרחב הפתרונות, לכן מימד מרחב הפתרונות של המערכת הוא, אנחנו יודעים מהו מימד מרחב פתרונות של מערכת הומוגנית, כמספר דרגות החופש של המערכת. רגע, מהו, מהו מספר דרגות החופש? זוכרים? זה מספר הנעלמים פחות דרגת מטריצת המקדמים. מספר הנעלמים זה n, ומטריצת המקדמים זה l1i מינוס a, ולכן אנחנו מקבלים שהריבוי הגיאומטרי יהיה n, מספר הנעלמים, פחות דרגת מטריצת המקדמים, הדרגה של l1i מינוס a, וזו בדיוק הנוסחה שלנו. מיד נראה דוגמאות, וסיימנו את ההוכחה עכשיו. אז הנה דוגמאות. ראינו שהפולינום האופייני של a הוא למדה ועוד 2 בריבוע, למדה מינוס 4. ראינו את זה כבר כמה פעמים. הערכים העצמיים כמובן, למדה 1 שזה מינוס 2, ולמדה 2 שהוא 4. בואו נמצא לכל אחד מהם את הוקטורים העצמיים. מה אנחנו צריכים לעשות? לכל אחד מהם לפתור את המערכת ההומוגנית, למדה 1i מינוס a כפול x שווה 0, ואחרי זה למדה 2i מינוס a כפול x שווה 0. בואו נתחיל מהראשון. אז עבור למדא אחד ששווה למינוס 2, מה צריך לפתור? צריך לפתור מינוס 2i מינוס a כפול x שווה 0. יש פה יותר מדי מינוסים, בואו נכפול את כל המשוואה במינוס 1, ונקבל 2i ועוד a כפול x שווה 0. בואו נפתור את זה. 2i ועוד a או a ועוד 2i זה אותו דבר, ולא לשכוח שאנחנו פותרים מערכת הומוגנית, לכן הנה עמודת האפסים של המערכת ההומוגנית. אז הנה המטריצה. שימו לב, A ועוד שני i פירושו. קחו את המטריצה A ותוסיפו 2 באלכסון. אז הנה המטריצה A והוספתי 2 באלכסון. ככה נימנע מטעויות. מקבלים את המטריצה הזאת, 3-33, 3-33, 6-66. עכשיו צריך לפתור מערכת הומוגנית. איך פותרים מערכת הומוגנית? מדרגים את מטריצת המקדמים. בואו נדרג, אני כבר דירקתי בשבילנו, למרות שהדרוג פה ממש ברור, שתי שורות מתאפסות, זה הופך ל-1 מינוס 1-1, ו-. אם כך, מהי המערכת המתאימה למטריצה הזאת? ניקח נעלמים x, y, z ונקבל. x מינוס y ועוד z שווה 0, נפתור, נבודד את x, x שווה ל-y מינוס z, ולכן הפתרון הכללי x, y, z שווה. במקום x נכתוב y מינוס z, y נשאר y, z נשאר z, הם החופשיים. נוציא y ו-z החוצה, ולכן קיבלנו. שניים בלתי תלויים, ולכן בסיס למרחב העצמי. או, אנחנו יודעים מראש את המימד, n פחות הדרגה. 3 פחות 1, זה 2. המימד הוא 2, כל שני פתרונות בלתי תלויים, או כל שני פתרונות פורסים, הם בסיס. יש לי פה שניים פורסים, ולכן הם בסיס. או שניים בלתי תלויים, ולכן הם בסיס. לסיכום, בסיס למרחב העצמי של למדה שווה מינוס 2 הוא 1, 1, 0, מינוס 1, 0, 1. בסיס למרחב העצמי. ומהו הריבוי הגיאומטרי? מימד המרחב העצמי, 2. בואו נעבור לערך העצמי השני. זה היה הפולינום, זאת הייתה המטריצה, עכשיו אנחנו רוצים ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים עבור למדה שווה 4. מה אנחנו פותרים? נכון, <Nekon> 4i מינוס a כפולי שווה 0, יותר נוח להסתכל במקרה הזה על a מינוס 4i. למה? כי לוקחים את a ומורידים 4 מאלכסון. שימו לב, כשמחשבים פולינום אופייני, למדא i מינוס a דטרמיננטה, כי יש הבדל בסימנים. אבל כשמוצאים וקטורים עצמיים, זה לא רלוונטי אם עושים a מינוס i או i מינוס a. זה רק לכפול במינוס 1 כשפותרים מערכת הומוגנית זה לא משנה. לכן כשעושים וקטורים עצמיים רצוי לעשות a פחות i. בואו נרשום את המטריצה. a מינוס 4i, כמובן לא לשכוח את עמודת האפסים. הנה המטריצה היה מקורית, הורדתי 4 מכל מקום באלכסון. ועכשיו אני מקבלת את המטריצה הזו, ואני צריכה לפתור את המערכת ההומוגנית המתאימה. מדרגים את מטריצת המקדמים, אני כבר דירגתי בשבילכם. הנה מה שיוצא בסוף, דירגתי לקנונית שיהיה לנו קל לפתור. מה עם המשוואות המתאימות? יש לנו x מינוס חצי z שווה 0, y מינוס חצי z שווה 0. ולכן הפתרון הכללי, x שווה חצי z, y שווה חצי z, מקבלים x, y, z שווה חצי z, חצי z, z. כדי לא להתעסק עם החצי, הוצאתי חצי z החוצה במקום להוציא z. מוציאים מפה חצי z, מקבלים 1, מוציאים מפה חצי z, מקבלים 1, מוציאים מפה חצי z, מקבלים 2. ולכן, בסיס למרחב העצמי של למדא שווה 4 הוא 1, 1, 2. מה הריבוי הגיאומטרי של 4? 1. כי מימד המרחב העצמי הוא 1, בדיוק כמימד מרחב הפתרונות. 3, מספר הנעלמים, פחות הדרגה, 2. עכשיו שימו לב, איחוד הבסיסים הוא קבוצה בתל, זוכרים? וקטורים עצמיים, השייכים לערכים עצמיים שונים, הם בלתי תלויים. כלומר, אם אני אקח את הבסיס של למדה שווה מינוס 2, 1, 1, 0, 1, 0 מינוס 1, אולי אמרתי הפוך. יחד עם 1, 1, 2, אנחנו מקבלים שלושה וקטורים בלתי תלויים. איחוד הבסיסים הוא קבוצה בתל. לכן, סכום הריבועים הגיאומטרים יוצא ל-2 ועוד 1, שזה 3, סדר המטריצה, ולכן המטריצה A לחסינה. תראו, הסקנו שהמטריצה A לחסינה. ריבוי גיאומטרי 2, ריבוי גיאומטרי 1, סכום הריבועים יצא כסדר המטריצה. הנה דוגמה נוספת. זוכרים את המטריצה A הזאת שמצאנו בזמנו? בואו נמצא גם בשבילה, לכל ערך עצמי, נמצא בסיס למרחב העצמי. אז אנחנו רוצים בסיס עבור ערך עצמי 5, זוכרים? משולשת עליונה, הערכים העצמיים הם אברי האלכסון. ניקח את למדה 1 שווה 5 ונמצא וקטורים עצמיים עבור חמש. מה צריך לעשות? לפתור את המערכת ההומוגנית 5 I מינוס A כפול X שווה 0 או A מינוס 5 I כפול X שווה 0. בדרך כלל, נעשה את הפעולה הזו יותר פשוט. ניקח את A, נוריד חמש מהאלכסון, A מינוס 5 I, והנה המטריצה שלנו. עכשיו נדרג, הדירוג פה ממש פשוט. ומקבלים את המטריצה הזאת. אוי, אתה אומר שהדרגה שלוש, לכן יש שלושה וקטורים עצמיים בלתי תלויים. לא, חבר'ה, זהירות. הריבוי הגיאומטרי זה לא הדרגה של מטריצת המקדמים, אלא מימד מרחב הפתרונות. כלומר, דרגות החופש. לא הדרגה, דרגות החופש. כלומר, במקרה שלנו, ארבע, שזה מספר הנעלמים, פחות הדרגה, שזה שלוש, כלומר, אחד. הריבוי הגיאומטרי של חמש הוא אחד. לא שלוש. וואו, זה מבלבל. מה נעשה כדי לא להתבלבל? אה, ראינו את זה בדוגמה הקודמת, ואני מזכירה את זה שוב. תמיד לשים את עמודת האפסים, שיזכירו לנו שאחרי הדירוג עדיין חייבים לפתור מערכת הומוגנית. אם לא נעשה את זה, יש סכנה שנתבלבל. עוד היינו חושבים שהריבוי הגיאומטרי של חמש יצא שלוש, כשבעצם הוא רק אחד. אם כך, המשוואות המתאימות הן b שווה 0, c שווה 0, d שווה 0, זה מה שיוצא כאן. במילים אחרות, a חופשי, לכן פתרון כללי יהיה a, 000, 0, 0, 0, נוציא a החוצה, ונקבל שבסיס למרחב העצמי של למדא שווה 5 הוא 1, 0, 0, 0. זהו, סיימנו עם 5. זוכרים? יש לנו עוד דרך עצמי, האיבר 7 שבאלכסון. בואו נמצא עבור 7, מיידית אני אומרת, a פחות 7i, a פחות 7i זו המטריצה הזאת. שוב נדרג ואני מקווה שהפעם אתם לא שוכחים את עמודת האפסים. הנה כאן לא כתבתי כי זה רק a מינוס 7i, אבל כשאנחנו רוצים לפתור מערכת הומוגנית, לא לשכוח את עמודת האפסים. טוב, אם כך, מה המשוואות שיוצאות לנו כאן? שני a מינוס b מינוס שני d שווה 0. שני b מינוס d שווה 0, z d מינוס d שווה 0. שימו לב, לא נתונים לי נעלמים פה, פעם אני שמה a, b, c, d, פעם אני שמה x, y, z, לא קריטי, העיקר שיהיו לנו נעלמים ונפתור את המשוואות. אז מה המשוואות שיצאו לי פה? אחרי שנפתור אותן, נקבל, תפתרו, תקבלו c שווה ל-d, b שווה לחצי d, תציבו למעלה, תחלצו את a, חמישה, חמישה רבעים d, הנה הפתרון הכללי, גם הפעם כדי לא להתעסק עם שברים, אני מוציאה רבע D החוצה, פה נשאר חמש, פה נשאר שתיים, פה נשאר 1, eh, סליחה, ארבע וארבע. זהו. הנה וקטור עצמי, בלתי תלוי עבור המרחב העצמי של שבע, ולכן בסיס למרחב העצמי של שבע הוא חמש, שתיים, ארבע, ארבע. אה. אתה אומר סכום הריבועים הוא שתיים ולכן המטריצה לא לחסינה, נכון מאוד. שימו לב, עבור הערך העצמי חמש מצאנו ריבוי גיאומטרי 1. עבור הערך העצמי 7 גם מצאנו ריבוי גיאומטרי 1. סכום ריבועים גיאומטרים הוא שתיים, מה זה אומר? שהמטריצה A הזאת לא לחסינה, כי סכום הריבועים הגיאומטרים לא יצא 4 לפי סדר המטריצה. תובנה נכונה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.